כן. איך להכיל, לקבל ביקורת בצורה חופשית וטובה? אתה שואל איך לקבל ביקורת בצורה טובה? כן, איך להכיל את זה. לא... מה, אתה מביא על מישהו ביקורת ואתה רוצה לגרום לקבל בצורה טובה? לא, על עצמי, על עצמי. שמה, שאתה מעביר על עצמך ביקורת? לא, אחרים עליי. אה? אחרים עליי. אנשים מעבירים עליך ביקורת? מה זאת אומרת? מה לדוגמה? כאילו לא, מה, דברים אמיתיים או לא אמיתיים? מה זה בעצם השאלה? אני יכול לתת דוגמה? אה? אני יכול לתת דוגמה? לא. אני אסביר משהו. אני, ברור שכשהוא שאל איך לקבל ביקורת זה ברור שמעבירים עליו. אבל כשאתה אומר ביקורת, בעצם את העוקץ, יש פה שני דברים בשאלה שלא דייקת, כאילו שיש בהם אפשרות ללכת לפה ולפה. אמרת, איך לקבל ביקורת בצורה יותר נוחה או משהו כזה, אוקיי? קודם כל, לא ברור מה ההגדרה של צורה יותר נוחה. נוחה באופן מוחלט, נוחה באופן יחסי, לא יודע מה. ודבר שני, כי אם נגיד זה באופן מוחלט, אי אפשר באופן מוחלט. אתה רוצה באופן יחסי, אתה יודע, אפשר למצוא לך איזה פתרה. אבל דבר שני, שאמרת ביקורת, בעצם לא אמרתי אם זה אמת או לא. זה הבדל גדול. אם אומרים לך משהו שהוא אמת, זה משהו אחד, אומרים לך משהו שהוא לא אמת, זה משהו אחר. לא, אבל אני כאילו, את כל הסוגים. גם את האמת, גם את השקר. אם זה שקר, מעבירים עליך ביקורת, מה אכפת לך, מה אומרים? מה מפריע לך יותר? שומרים עליך ביקורת שקרית או אמיתית? אוקיי, אז למה זה מפריע לך? מה אכפת לך שמעבירים לך ביקורת? כאילו שאני לא בסדר, שאני לא טוב, שאני... מה האמת? שאני לא מוצלח. מה האמת? באמת? אתה לא מוצלח? לא, זה מה שאומר לי. אני שאלתי מה האמת, אבל זה היה כתשובה. אני שאלתי מה האמת ואתה אמרת שאתה לא מוצלח. זאת האמת שאתה לא מוצלח? יש מקרים ש... כן. אז מה השאלה? אז מה השאלה שלך? איך, מה לעשות? אז מה אתה רוצה? איך לקבל את זה בצורה טובה, נוחה? את מה אתה רוצה? את זה שאתה לא מוצלח, אתה רוצה לקבל בצורה נוחה? אבל אם אתה תקבל בצורה נוחה, זה כבר לא יהיה ביקורת. הפוך, זה טוב שאתה מקבל את זה בצורה נוחה, ככה אולי תשתפר. אבל גם לפעמים זה חוסם אותי... חוסם אותך, הפוך. לא, אני אומר, לפעמים, נגיד שהוא מחפש אותי. מחפש אותך. אני חושב שהוא רוצה לבקר אותי, אז אני נמנע... הוא רוצה לבקר אותך. אני נמנע מדבר איתו, אני נמנע מתפגש איתו. אבל הוא רוצה לבקר אותך, למה? בוא להיות חבר שלך. אמר, תמיד שהוא מחפש אותך, הוא רוצה לבקר אותך, לא? כן. נו, אז זאת אומרת שהוא ינסה להיות לך בקשר. יש בזה כל מיני מעגלים. למה שהוא רוצה לחפש? למה שהוא רוצה לבקר אותך? יש את המעגל שאני לא רוצה לקלל סיטואציה שיבקרו אותי. מלשון ביקורת או מלשון ביקור? תוכיחה, לא רוצה שיוכיחו אותי, נגיד מילה תוכיחה. למה אתה לא רוצה? אתה לא רוצה שיוכיחו את האמת? תקשיב, מה אתה מסבך? מה מסובך פה? אתה... מצד זה שאתה, אם אתה תצמד לאמת עד הסוף, אז מצד השכל שלנו, מצד השכל שלנו, אם אתה תצמד לאמת עד הסוף, אז אתה לא תדע כלום, לא ביקורת, לא ביקורת, לא מחמאה, לא כלום. אין איזה שום משמעות לכלום, בסדר? נניח שמה שאמרתי זה נכון, בסדר? נניח. מצד השכל לעומת זאת, יש יתרונות וחסרונות, וזאת האמת שיש לך יתרונות וחסרונות, אלא מה? שחלק מהמשחק זה להתכחש ל... חסרונות, לנסות לפתור אותם, ולהתהדר ביתרונות ולנסות להגדיל אותם. זה המשחק. המשחק הזה, לפעמים אומרים לך חסרונות שיש בך, שמאבד מסוים הם כולם נכונים, לפחות בחלק, ומאבד אחרים אף לא נכונים, וזהו. אם אתה אומר מחויב לי שזה רע, מחויב לי שיש הבדל בין שלהם, מחויב לי שזה רע, מחויב לי שהביקורת זאת אולי נכונה, מחויב לי שאני לא רוצה להיות רע, מחויב לכם, מחויב לכם, אז מחויב שתרגיש עם זה רע, זה מה יש. אתה רוצה לקחת את הביקורת בקלות יותר? קודם כל תגיד, גם אם זה נכון, אז מה? מי החליט שאני צריך להיות טוב? מי החליט שזה נכון? מי החליט שזה לא נכון? גם זה שמעביר על הביקורת גם הוא כזה בכל מקרה, מצד שני אף אחד לא כזה, אני לא יכול להיות כזה. כל מיני היבטים, זה רק היבטים שונים. אז
רגע, אתה יכול לצמצם לי קצת, כאילו, לשמוע את הרבה דברים. המהות של מה שמפריע לך זה שלא בא לך להרגיש שיש לך חיסרון, זה המהות. אתה אומר, לא מקובל שיש לי חיסרון, אני רוצה רק יתרונות. זה כבר יתרונות, יתרונות, אין מצב חיסרון, מה אתם מעבירים עליי ביקורת, יש לי חסרונות? מה האמת, אבל שיש לך חסרונות, מה אתה רוצה? זאת האמת. הסתכלת במראה פעם? נו, ואיך אני מתמודד עם זה? מה? אני לא רוצה להישאר במצב הזה. איך אני... אתה לא רוצה להישאר במצב הזה שמה שיש לך חסרונות? איך אני נחלט מזה, לא? ומה, מהחסרונות שלך? כן. אי אפשר. אתה עצמך זה חיסרון. אתה חסר את כל מה שאתה לא. בזכות זה אתה קיים. אם לא תמלא לך חסרונות, איך תהיה קיים? הבנת? בכל זאת. בכל זאת, אין לזה פתרון. זה המשחק וזהו. מי החליט שזה שרע לך מביקורת? בזכות זה שרע לך מזה שמעבירים לך ביקורת, בזכות זה טוב לך כשמחמיאים לך. אתה רוצה שלא רע לך מביקורת? אבל אז גם לא יהיה לך כיף שמחמיאים לך. כשמחמיאים לך זה כיף לך? עכשיו אתה צחק אותה, לא? לא, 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 גם, אבל גם... טוב, אנחנו נעשה כזה דבר, תקשיב. טוב, טוב, אתה רוצה שכשיעבירו לך ביקורת שזה לא אכפת לך? אתה רוצה? בכלל, אתה רוצה? אתה רוצה? כן. יפה, מעכשיו כל פעם שמחמיאים לך, אתה צריך לשכנע את עצמך למה זה לא משנה מה אמרו לך. אם אתה תגיע למצב שלא אכפת לך שמחמיאים לך, גם לא אכפת לך שמעבירים לך ביקורת. זה המשחק, אדוני, או שאכפת לך מה שאומרים עליך, או שלא. ואז זה טוב, ואז זה לטוב ולרע. או שאכפת לך מה שאתה חושב על עצמך, או שלא. ואז זה לטוב ולרע. זה המשחק. מה רע בזה שמעבירים עליך ביקורת ורע לך מזה? זה רק רע? אולי זה שמעבירים עליך ביקורת ורע לך זה טוב. מי החליט שזה רע? בוא נשאל את זה בכלל. הבנת מה אמרתי? אתה יכול לשאול את השאלה הפוך, איך לקבל את זה יותר בקושי? זה רק, כאילו, מי החליט שצריך לקבל את זה יותר בקלות? אולי עדיף לקבל את זה יותר בקושי? כמה פעמים אני עברתי אליך ביקורת, ואתה קיבלת אותה בקלות מדי. אולי אם היית מקבל את הביקורת שהיא בקושי, כאילו, היה לך קשה בביקורת הזאת, אולי כבר היה צומח עץ. אתה מבין? מה שקורה אצלך זה שאתה רוחני מדי, ואתה כל דבר מקבל אותו בקלות בקלות, ואז אתה לא מתקדם. אתה צריך לשאול אותי הפוך, איך אני יכול להגיע למצב שכשמעבירים עליי ביקורת, שאני אקח את זה ברצינות, עד למצב שאני לא יהיה מוכן לקבל שום חיסרון שבי, עד שאני לא אקבל את זה שאני קיים, ואני לא אהיה קיים. אני אתאחד עם השלמות. מי החליט שזה יותר טוב לקבל את הדברים בקלות? אולי עדיף לקבל אותם בקושי. אני מסביר לך עוד פעם, יש משחק. קוראים למשחק הזה טוב ורע. אתה לא רוצה את המשחק, אל תאמין בכלום. אין יש, אין חיסרון, אין יתרון, אין משחק, אין כלום. ברגע שיש משחק, עכשיו זה החוקים, יש טוב ורע. חלק אתה מחליט מה טוב מה רע. חלק באופן עצמי, חלק באופן סיבתי, חלק באופן אקראי. אתה מחליט אם אתה רוצה להאמין למה שאומרים לך או לא. אתה מחליט אם אכפת לך מה שאומרים לך או לא. אתה מחליט אם אתה רוצה להיות טוב או לא. אתה מחליט את כל הדברים האלה, ועכשיו אחרי שתחליט, אז יש לזה יתרונות וחסרונות. זה הכל. מעבירים עליך ביקורת. אתה לא רוצה שיהיה לך רע? אתה יכול לבודד את זה בכמה דרכים. או בקטע שלא אכפת לי מה חושבים עליי. כי מה זה משנה מה חושבים עליי. אוקיי? ואז אתה תשלם את המחיר שגם לא יהיה אכפת לך מה חושבים עליך בדברים הטובים. ואז אתה תתנתק חברתית ויהיה לזה את החסרונות של זה. ואת היתרונות. או שאתה יכול לנתק את זה בקטע של אז מה אם אני רע, אז מה אם יש בחיסרון, מי החליט שזה חיסרון, מי אמר שזה חיסרון, בכולם יש חיסרון, בכל מקרה יש חיסרון, תמיד יש חיסרון, חייב שיהיה חיסרון. אתה יכול ללכת למקום של בכלל בחיסרון, אין שום דבר כזה חיסרון, יש בי גם יתרון, החיסרון הזה הוא בכלל יתרון, כל דבר. זהו. הבנת? זה כל הסיפור כולו, לא כל זוויות אתה יכול להסתכל על זה, אבל אם אתה משחק את המשחק, זה המשחק, במשחק הזה זה המשחק.
רגע, מה, והזוויות האלו, כאילו, הם אמיתיות? כן. זה מה שרציתי לשאול, נכון? כן. מה האמת? שאתה תחליט אם אמיתיות או לא. באופן מוחלט, מה זה אמת, מה זה שקר. באופן יחסי, תעשה מה שבא לך. תקשיב, אתה רואה פה קיר? כן. זה אמיתי שיש פה קיר? אתה יכול להוכיח שזה אמיתי? כן. מי החליט? אולי זה שקר. לא יודע במופן. מה האמת? שזה זכותך בלי להגיד שזה שיש פה קיר זה שקר, אם אתה מוכן לשלם את המחיר. כל דבר יש לו מחיר לידו. תגיד שזה שקר, יש לזה מחיר. זה הכל. מה המחיר? שאם תגיד אין פה קיר, אולי אתה תיכנס בו וזהו. ואז אתה תצטרך להגיד שאם החושים שאמרו לך שיש קיר, אתם טועים, אז גם החושים שגידו לך שקיבלת כמה קיר, גם הם אמורים לטעות. זה הכל. כל דבר יש לידו מחיר, כמה זה עולה. זהו. עוד פעם. אתה לוקח תופעה שהיא קיימת כחלק מהחיים, כחלק מהמשחק, אתה אומר, אני לא רוצה אותה. אז או שתנטרל את הטוב ואת הרע, או שתנטרל את זה שאתה לא רוצה להיות רע, או שתנטרל את זה שאתה חושב שאתה גם רע, או שתנטרל את זה שאתה... כל הדברים האלה. זה לא רע, או זה לא בהכרח רק רע, שכשמעבירים עליך ביקורת זה לא נעים לך, זה לא רק רע. בזכות זה יש לך מערכות יחסים עם אנשים, בזכות זה יש אנשים שאתה יותר ויש אנשים שאתה פחות, בזכות זה אתה משנה את ההתנהגויות שלך, בזכות זה אתה חי, בזכות זה אתה פועל, בזכות זה יש לך רצונות, בזכות זה יש הרבה דברים. זה לא רק רע. אתה לא רוצה את המשחק הזה? אל תאמין בכלום, אין טוב ורע, נגמר המשחק. הבנת? כן.